יום חמישי לפני כשלושה שבועות, אולמי נרניה בבאר שבע. שלושת הצעירים האלה גונבים מכל הבעל היד, מנצלים את העובדה שהעסק סגור וריק כבר חודשים ארוכים, כמו יתר גני האירועים בישראל, בגלל מגבלות הקורונה. אבל העובדה הזאת לא מרתיעה את הגנבים האלה, או גורמת להם לאיזושהי תחושת חמלה כלפי בעלי העסקים שכבר נמצאים במשבר של ממש. זה לא שזה אנשים שמתחשבים ברגשות או במצב של כלכלי, זה לא פרמטר שאנשים לוקחים, הסוג האנשים האלה לוקחים אותו בחשבון. ידעו שהעסק הוא סגור, אולמות הם סגורים, יכול גם משם לצאת בהמלצה לכל העסקים שסגורים, לתגבר ביקורים, לתגבר הבטחה. הנה כאן הגנבים בתוך האולם הנטוש מחפשים אחר שלל, אחד מהם עדיין אוחז במספרי הברזל שבאמצעותם פרצו למקום. הגנבים תושבי לוד ממשיכים לסרוק את המתחם, הנה כאן הם רצים הלוך ושוב ומתקשים למצוא שלל שיספק אותם לפחות בינתיים. הגנבים שלנו ממשיכים, באמצעות קאטר גדול הם פורצים לאזור נוסף, כמה דקות לאחר מכן הם מגלגלים החוצה מקרר שמצחן בעיניהם, ואז הם מוצאים את מה שחיפשו בכל השעה האחרונה, הכספת. לאחר שעקרו אותה מהקיר, הם מובילים אותה ישר לרכב שממתין להם בחוץ. מה שהגנבים הלא חכמים במיוחד לא הבינו, הוא שלנוכח המצב הקשה, הכספת מטבע הדברים הייתה ריקה לחלוטין. למרות שמשטרת ישראל משתתפת במאבק הלאומי של הקורונה והאכיפה, אנחנו עדיין ערים ושמים דגש לעבריינות הרכוש. הנה הבוקסות, קודם כל אנחנו רואים פה את הבוקסות. הנה הבוקסות פה. שוטרי תחנת באר שבע נכנסו מיד לתמונה ובאמצעות הצילומים האלה איתרו את החשודים. בלשי היחידה ללחימה בפשיעה ממרחב נגב במחוז הדרומי פשטו על ביתו של אחד החשודים בלוד ותפסו את השלל. יש לי עוד מקרר? איפה שמתי אותו? שנייה, אני... איפה הכספת? זה הכספת? הנה זו. זה הכספת, יפה. כן. בסוף השבוע הגישה לשכת התביעות נגב כתב אישום נגד הגנבים שלא גילו שום רגישות למצב ובסופו של דבר יצאו בידיים ריקות וגם יישלחו למאסר.